שלום לכל הצופים. אני רוצה לנסות להציג בפניכם את אחד התופעות המוזרות והמתמיהות ביותר שיש לנו במציאות שלנו, וזה האור. האור שאנחנו נהנים ממנו ומשתמשים בו, נורת ה-60 וואט שיש לנו בבית, מקרינה מתוכה דבר שהוא מאוד מאוד מוזר ומאוד תמוה, אבל הוא גם מגלה בפנינו רבדים מאוד מאוד פנימיים של המציאות. בואו נפתח את ספר התורה בספר בראשית, ונראה מה אומרת התורה לגבי המושג הזה של אור. אם כן, בבראשית, פרק א', בסיפור מעשה הבריאה, בפסוק ג', כתוב את הפסוק המפורסם שאנחנו יודעים, ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. אז הנה, האור נברא ביום הראשון. אבל כשאנחנו מדלגים הלאה אחר כך לפסוק י' ד', רואים שיש פסוק נוסף. ויאמר אלוקים יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו למאורות ברקיע השמיים להאיר. אם כן, המאורות, אותם גופים שמאירים, שמש וכוכבים, נבראו בעצם ביום הרביעי. אז מה זה האור שנברא ביום הראשון? על השאלה הזו כבר עמדו חז"ל במדרשים ובספרי הפנימיות, ואומרים לנו ככה, האור שנברא ביום הראשון איננו האור הגשמי שלנו, שהרי האור הגשמי שלנו נברא ביום הרביעי, שהרי שם כתוב במפורש שנבראו המאורות, השמש, הכוכבים, כל הגופים שמאירים נבראו ביום הרביעי. אבל מה נברא ביום הראשון? ביום הראשון נברא אור רוחני, והאור הזה כתוב בדברי חז"ל, האדם מביט בו ורואה מסוף העולם ועד סופו, ובגלל עוצמתו של אותו אור רוחני, האור הזה נגנז. כך כתוב בדברי חז"ל. אם כן, ביום הראשון לא נברא אור גשמי, כפי שאנחנו מכירים אותו, אלא אור רוחני. והאור הרוחני הזה מאפשר לאדם לצפות מסוף העולם ועד סופו. אומרים המפרשים, מה זו אותה צפייה מסוף העולם ועד סופו? זו השגה של החלקים היותר פנימיים במציאות, של רבדים נסתרים בכל הקצוות של היקום, רבדים נסתרים בכל המהות הקיומית שלנו, תכונות הנפש, כוחות הנפש, עולמות רוחניים נוספים שנמצאים בבריאה, זו ראייה של רבדים יותר פנימיים, ראייה של רבדים יותר נסתרים. ומי שמשיג את אותו האור, מי שיכול לצפות ולראות את אותו האור, באמת יכול לראות את הרבדים היותר הפנימיים של המציאות. אם כן, אנחנו רואים שהאור הרוחני משמש באותו תפקיד של האור הגשמי. כפי שהאור הגשמי מאפשר לנו לצפות במציאות, שהרי ככה אנחנו רואים את מה שיש בפנינו באמצעות האור, האור מגלה, האור מאפשר לנו לראות את מה שיש במציאות, ככה האור הרוחני שנברא ביום הראשון מאפשר לנו לצפות בחלקים יותר נסתרים של הבריאה, מאפשר לנו לראות את הרבדים היותר פנימיים ויותר נסתרים. אם כן, האור הגשמי והאור הרוחני, לשניהם יש את אותה תכונה ואת אותו תפקיד להאיר בפנינו את המציאות. אלא שהאור הגשמי מאיר בפנינו את המציאות הגשמית, האור הרוחני מאיר בפנינו את המציאות הרוחנית. השאלה הגדולה היא איך משיגים את אותו האור ואיך מתחברים אליו, וזו שאלה שנצטרך להשאיר אותה אולי לאחד השיחות הבאות. אבל כאשר אנחנו הולכים ומסתכלים, רואים שיש קשר מאוד הדוק בין האור הרוחני לבין האור הגשמי. ויותר מכך, כתוב בספרי הפנימיות שאותו אור גשמי שנברא ביום הרביעי, אותם גופים מאירים, הם בעצם נוצרו כתוצאה מהאצלה, מירידה של אותו אור רוחני. כלומר, אותו אור רוחני הלך וירד והתגשם עד שנהיה ממנו אור גשמי. זאת אומרת, האור הגשמי קשור בעצם בשורש שלו לאותו אור הרוחני. ולכן מובן גם מדוע יש להם את אותה תכונה, אבל מגלים לנו ספרי הפנימיות זה הרבה יותר מכך. לא רק שיש להם את אותה תכונה, אלא גם קשורים בשורש שלהם, האור הגשמי השתלשל מתוך האור הרוחני. וכתוב יותר מכך, האור הרוחני הוא בבחינת הנשמה
לאור הגשמי שהוא הגוף. כלומר, הנשמה, החלק הרוחני של השמש ושל הכוכבים, הוא אותו אור רוחני. הוא החלק שמחיה אותם, הוא החלק הפנימי שלהם, הוא החלק שנותן להם להוציא את התפקודים הגשמיים שלהם מהכוח אל הפועל. וזה דבר מעניין לכשעצמו, אבל אנחנו צריכים להתקדם ולהעמיק יותר, ונראה עד כמה הדברים הללו הם באמת פותחים בפנינו חלון חדש להכיר ולראות דברים במציאות שלא חשבנו עליהם עד עכשיו. בואו נסתכל קצת על מה אומר המדע לגבי האור, כי גם המדע עומד ומשתומם בפני התופעה הזו שנקראת אור. לפני כ-100 שנים פיתח איינשטיין את תיאוריית היחסות, והתיאוריה הזו כבר הוכחה במאות מעבדות ובאלפי ניסויים, ונחשבה לתיאוריה מאוד יציבה שמתארת בפנינו את המציאות. אחד הדברים המעניינים בתיאוריית היחסות הוא עניין של יחסיות הזמן. הזמן, גילה איינשטיין וככה גם הפיזיקאים שאחריו, איננו דבר סטטי, אלא הזמן משתנה. הקצב של זרימת הזמן יכולה להשתנות. במה זה תלוי? אחד הדברים שהזמן תלוי בהם זו המהירות. כלומר, ככל שהמהירות של גוף מסוים היא יותר גדולה, ככה הזמן שעובר על אותו גוף הוא יותר איטי. כלומר, עובר פחות זמן על גוף שנע במהירות מסוימת. ובאחד הניסויים המפורסמים להוכיח את הטענה הזו, שלחו מטוס במהירות מאוד גדולה סביב כדור הארץ, ושמו במטוס הזה שעון מאוד מדויק, ומדדו את השעה כאן בכדור הארץ על פני אותו זמן שהמטוס חג סביב כדור הארץ, וראו שהמטוס חזר, עבר אצלו פחות זמן. כלומר, הזמן הופך להיות יותר איטי כאשר הגוף נע במהירות. והתובנה הזו של תיאוריית היחסות, זה לא רק דבר תיאורטי, משתמשים בזה באופן מעשי ששולחים חלליות. שהרי חללית ששולחים אותה במהירות מאוד גבוהה, הזמן אצלה יותר איטי מאשר אצלנו כאן בכדור הארץ. ואיך נוצר הקשר המדויק שלפעמים תלוי בשניות בודדות? אלא על ידי אותם חישובים שיודעים שבחללית הזו שנוסעת במהירות גבוהה, הזמן יותר איטי. אצלנו 11.5, שם עדיין רק 11.25, וככה מתאמים את עניין של הזמן. תיאוריית היחסות מגלה לנו עוד שיש נקודה מסוימת שהיא המהירות הגבוהה ביותר שאפשר להשיג בעולם שלנו, והיא מהירות האור. 300 מיליון מטר בשנייה זו מהירות האור, שזה די מהר. ובמהירות האור, אומרת תיאוריית היחסות, הזמן מפסיק לזרום. כלומר, ככל שהמהירות היא יותר גבוהה, הזמן יותר איטי, קצב הזמן הולך ופוחת, וכאשר מגיעים למהירות האור, הזמן נעצר לחלוטין. המהירות הזו היא כל כך גבוהה, שהיא מורידה את קצב זרימת הזמן ועוצרת אותו לחלוטין. וגם הטענה הזו הוכחה על ידי עשרות מחקרים וחישובים, וכולם מתיישבים עם התפיסה הכללית של תיאוריית היחסות. אם כן, במהירות האור, הזמן מפסיק לזרום. התובנה הזו, ההבנה הזו, בעצם דבר מדהים, כי הרי האור עצמו באיזה מהירות הוא נוסע? כמובן, הוא נוסע במהירות האור. זאת אומרת, אותו אור שנוסע במהירות האור, אין אצלו זמן. האור הזה, הוא לא תחת הזמן. הוא מנותק מהזמן, או האור הזה הוא שייך לחיי נצח. אותו אור, אותה נורה של 60 ואט שיש לנו בבית, שמפיקה אור, האור הזה הוא לא תחת הזמן. זה דבר מדהים. האור הזה הוא לא שייך למערכת הגשמית שלנו, הוא מנותק. הוא דבר שהוא על גבול הרוחניות. הוא לא תחת הזמן, הוא שייך לחיי נצח. זה דבר שעד היום מדהים וגורם השתוממות רבה בקרב המדענים כאשר מנסים להבין את התופעה המוזרה הזו. המהר"ל, אמצע המאה ה-16, התייחס לתופעה הזו של האור וגילה לנו דברים מדהימים. אומר לנו המהר"ל, כתוב בספר משלי, כתב אותו שלמה המלך, נר מצווה
ותורה אור. שלמה המלך, החכם מכל אדם, המשיל לנו את המצווה לנר ואת התורה לאור. שואל המהר"ל, למה שלמה המלך המשיל את המצווה לנר ואת התורה לאור? אומר לנו המהר"ל, כיוון שהמצווה היא דבר גשמי, עושים אותה בעולם גשמי, משתמשים בדברים גשמיים, לולב, שופר, צדקה, דברים גשמיים, נעשים על ידי הגוף הגשמי שלנו, ולכן המשילו את המצווה לנר, כי גם הנר הוא דבר גשמי. אבל התורה, תורה שהיא דבר רוחני, תורה שהיא דבר נצחי, המשילו אותה לאור. למה אומר לנו המהר"ל? כי האור הוא דבר רוחני והוא דבר נצחי. מסביר המהר"ל למה האור הוא דבר רוחני ונצחי? כיוון שידוע, אומר המהר"ל, שכל דבר גשמי נמצא תחת גבולות הזמן, אבל דברים רוחניים לא נמצאים תחת גבולות הזמן, והרי האור, אומר לנו המהר"ל, הוא דבר רוחני, ולכן הוא אינו תחת גבולות הזמן כלל וכלל. אם כן, המהר"ל אומר לנו דבר מדהים ביחס לאותה תקופה, 350 שנה לפני תורת היחסות, ואומר לנו את אותם הדברים שהמחקר הגיע להם לאחר מכן. האור אינו תחת הזמן. האור נוסע במהירות האור, ובמהירות האור אין בכלל זמן. אם כן, תופעה מדהימה ומפליאה שאותו אור גשמי שאנחנו משתמשים בו, הוא בעצם לא תחת גבולות הזמן, הוא שייך לאיזו מערכת אחרת של נצח. והסיבה לכך היא בגלל מה שהקדמנו והצגנו בפניכם, שהרי האור הגשמי הוא אחד הדברים הייחודיים שיש לנו בבריאה שלנו, שהוא השתלשל בצורה ישירה מתוך האור הרוחני. ולכן האור הגשמי והאור הרוחני קשורים ביסוד שלהם ובשורש שלהם. והסיבה הזו נותנת לאור הגשמי את התכונות המיוחדות הללו, את התכונות המופלאות הללו, כיוון שהאור הגשמי שלנו השתלשל מתוך האור הרוחני, ויש לו משהו מאותם תכונות רוחניות, יש לו משהו מאותם נגיעות לחיי הנצח. כאשר אנחנו חוזרים ומתבוננים עוד על הקשר הזה בין האור לבין הזמן, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. קודם כל, כפי שהמדע כבר גילה בפנינו, יש קשר מאוד יסודי בין האור לבין הזמן, שבמהירות האור הזמן מפסיק לזרום. וזה קשר מאוד מאוד מובהק בין האור לבין הזמן. אבל הקשר בין האור לבין הזמן הוא ברבדים מצד אחד יותר פשוטים ומצד אחד יותר גבוהים. כשאנחנו חוזרים ומתבוננים בפסוקי התורה, רואים דבר שהוא מאוד יסודי ומאוד פשוט, שאנחנו גם מבינים ומכירים אותו. התורה אומרת בבריאת המאורות ביום הרביעי, השמש והכוכבים, והיא מאורות ברקיע השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה. והיו לאותות ולמועדים, לימים ולשנים. כלומר, האור, או יותר נכון, השינויים באור, יוצרים בפנינו מושג של זמן. הסיבוב של כדור הארץ יוצר את המושג של יום ושל לילה, התנועה היחסית בין כדור הארץ לבין השמש יוצר את המושג של שנה, יוצר את המושג של חודשים. כל המושג של זמן נוצר כתוצאה משינויים בין אור לבין חושך. נוצר כתוצאה מזמנים שהאור מאיר וזמנים שהאור אינו מאיר. זאת אומרת, האור בצורה הפשוטה ביותר יוצר בעצם את מושג הזמן. ושוב, אנחנו רואים עוד איזה קשר פנימי בין אור לבין זמן. ושאנחנו פותחים את ספרי הקבלה, ספרי הפנימיות, רואים שהקשר הזה הוא עוד יותר עמוק ועוד יותר מובהק. כתוב בספרי הקבלה, אותו שפע רוחני שמגיע מהעולמות העליונים, שמגיע מבורא עולם, אותו שפע רוחני שהולך ומקיים כל דבר בבריאה, האור הזה יורד מכל העולמות ונותן קיום לכל דבר כאן בבריאה, והאור הזה לא רק שהוא יוצר קיום ממשי לעולם שלנו, הוא ממשיך לקיים את העולם שלנו בכל רגע ורגע, אלא האור הזה גם יוצר יחידה של זמן.
שהאור מגיע כאן לעולם שלנו ונתן קיום לעולם, הוא גם יוצר יחידה של זמן. אותו אור יוצר יחידה של זמן. וביחידת הזמן הזו, כפי שהסברנו באחד השיחות הקודמות, באותה יחידה של זמן, האדם חופשי לבחור וליצור ולעצב את כל חיי הנצח שלו. וברגע שהזמן הזה נגמר, אותה שנייה מסתיימת, האור הזה חוזר חזרה למעלה. ומה שהאדם יצק לתוך אותה יחידה של זמן, מחכה לו למעלה. מחכה לו כאשר הנשמה תיפרד מהגוף, וזה יהיה חלק מחיי הנצח שלו. אם כן, אותו אור, אותו שפע שמשפיע כאן, שפע קיומי לכל הבריאה כולה, אותו אור גם יוצר יחידה של זמן, וכאשר יחידת הזמן הזו מסתיימת, האור הזה חוזר חזרה למעלה. אם כן, יש לנו קשר עמוק ומובהק בין האור לבין הזמן. לא רק שהאור יוצר יחידות של זמן בעולם הגשמי שלנו, אלא גם בעולמות הרוחניים האור יוצר יחידות של זמן בחלקים הרוחניים. אם כן, הגענו להבנות מאוד מפתיעות ומאוד מדהימות במושג הזה של האור. האור הגשמי שלנו נברא מתוך האור הרוחני. ולכן יש קשר בין האור הגשמי לבין האור הרוחני. ולכן האור הגשמי שלנו יש לו תכונות מופלאות, שאין אצלו זרימה של זמן. הוא שייך לחיי הנצח. ויותר מכך, יש קשר בין הזמן לבין האור. והדברים הללו, למרות שהם דברים תיאורטיים, אבל הם פותחים בפנינו פתאום מחשבה והתבוננות שהעולם שלנו הוא לא כל כך פשוט כפי שאנחנו מכירים. יש הרבה תופעות מופלאות שנמצאים כבר שנים לפני כן בדברי מפרשי היהדות ובספרי הפנימיות. ואולי הפתח הזה לראות שאפילו דבר פשוט כמו האור אינו כל כך פשוט כפי שהוא נדמה, ומול עינינו בנורה של 60 וט יש פתאום חיי נצח. אולי זה פשוט יפתח בפנינו קצת את המחשבה להתבוננות, להסתכלות, לביקוש של האמת הרוחנית שמסתתרת מאחורי העולם הגשמי שלנו. תודה רבה שהייתם עמנו. אתם מוזמנים להפעיל את החשיבה. אתם מוזמנים כמובן להמשיך ולצפות. המשך צפייה מהנה ומועילה לכולם.